בואו נדבר על החלטות לשנה החדשה ועל היום שאחרי. מאז שהחלטנו להיכנס לסגר שני, אני שומעת כל הזמן אנשים מדברים ואומרים, הפעם אנחנו נכין תוכנית יציאה מסודרת. הפעם, כשנצא מהסגר, נעשה את זה בצורה חכמה, כדי שלא יהיה כאן סגר שלישי. הבוקר שמעתי את אחד מחברי הממשלה אפילו אומר ברדיו, שימו לב כמה חדשני, שכשמערכת החינוך תחזור לפעול, אלוהים יודע מתי, היא תחזור לפעול בהדרגה. אז יש לי חדשות בשבילכם. התוכנית הזאת שצריך לעשות כדי לצאת מסודר, שלא תהיה עוד תחלואה, כבר עשינו את זה. זו המצגת היפה והמהממת שראש הממשלה הציג לכולנו בתחילת מאי כשהמספרים התחילו להיראות טוב. ממשיכים בחזרה מדורגת ואחראית לשגרה חדשה. ככה קראו לזה הקופירייטרים המדהימים במשרד ראש הממשלה. מה עושים בשלב א', מה פותחים אחרי שבועיים בשלב ב', מה עושים בשלב ג', ואתם יודעים מה עשינו עם התוכנית הזאת? זה מה שקרה איתה. ואף אחד מהשרים שלנו לא הצליח לעמוד בפרץ. כל אחד רצה לפתוח את הסקטור שהוא אחראי עליו, והנתונים נראו יפה, אז גם לא ממש הייתה סיבה לעצור. ואתם יודעים מה קרה? סגר שני. זה מה שקרה. אז אם כבר אנחנו מתעסקים בהחלטות לשנה החדשה, צריך להגיד, תוכנית יציאה לא חסרה לנו. אפשר לקחת את זאת שמונחת כאן על הרצפה, אולי לעשות קצת עדכונים ולהשתמש בה. מה שחסר לנו זו ממשלה שיהיה לה האומץ לעמוד מאחורי התוכנית הזאת, גם כשהמספרים יראו יפה וטוב. אומרים שההיסטוריה חוזרת על עצמה פעם אחת כפרסה ובפעם השנייה כטרגדיה. אם נמצא את עצמנו בסגר שלישי, זה יהיה גם וגם.